אז מה קורה חברים? כאן פלגי, בעוד סרטון חדש. אז היום חברים, אני יודע, מזמן לא עשיתי סרטון. לכן אתם סרטון וקימאסטר. וקרפים חדשים. יש לנו זה מוסיף לשתי ויני. ובאם אחת על כזה היה לי NG משהו כזה. לא רשום כזה עוד כסף. אבל זה היה רשום. אז חברים, אני שיחקתי פה הרבה, ומי שהגיע להכי הרבה נקודות אצלי, זה החללית. בואו ננסה עכשיו את כל הפרסים, ואם אנחנו מגיעים שם, יאללה, אנחנו מלכים. ואני מכיר את העולם. יש את השיטות טובות לנו. נחיל את כל הפרסים. לקחו. הוא סגור ועוזר. זהו, וככה זה, אבל זה גם זה. אוו, זה מאוד רגע. בוא נראה מה אחי. וואו, לא היה לי אקסטרה מוב. לא. טוב, חברים, בוא נפיל לנו נבריה. יואו, איזה טיפש הזה. אני צריך להמליך נראה לי. זה לא יכול לעשות פה עוד רעש. לא פוצץ שום פצצה. חברים, זה ממש... לא. לא, היה לי עוד אקסטרה מול. זה פספסן אני. איזה עומד. בואו נשחק בליגה. הוא הכי טוב שלי. נקווה שנזכה. יו, אל תצטרך לנו. אך. או, אני יודע איך... מה? איך הוא עושה את הצהוג הזה? הוא יכול כזה קטן... יכול נגדה. יש! או, זה הפרקים הכי טובים פה. פעם היה פרק של תור חינם. איפה הסתבכתי? איפה הסתבכתי? זה לא טוב, אבל גם בלונים יכולים להרוס את זה. אוקיי, זה מה הלכתי פי. יוקטע? אוקיי, לא טיפש, זה היה מהלך חכם, לא. נו. רס לי את הכל. נו. איפה נתקעתי? אני מולטיפלייר. נתקעתי. איך אמרתי שהוא טיפש? איך זה עושה לי חושם? עלה ראשונה. לא, זה כיף לו, הוא מקבל כל רגע מולטי. נו, מה זה השחקנים החזקים האלה? שער יותר חלק. טוב, עדיף יותר חזק. אנחנו בטוח מנצחים. זה היה מהלך טוב בשביל. מהלך טוב בשבילים. ועדיין לא מביא מולטי. אני לא מבין אותו. עכשיו זה אמור להביא לנו הרבה. מולטי. אחז גם טוב.
לא אמרתי שלא. 39. חברים, אנחנו נרצח. אני לא מפסיד פה. אסור לי להפסיד אבל. זה לא מובן. ברנים ניצח. אותי. אוקיי, הם סגולים. זה טיפה. מה? Say what is that? What is that? Yeah. אני לא רוצה לגמור את הסרטון. אולי אני אשמח לקרים. איזה? פה אני סטיקר אחד. איזה הכי מבאס. בואו נצחק בדיילי. עכשיו, קיבלתי את זה. שבאמת קיבלתי את זה. עושים את הספר עונה. יש. אוקיי, חברים, התחלה טובה. הלכתי לא לבית המשפט. אקסטרום ואתה רוצה מה שיש לך, כדי? זה לא מטורף עכשיו. כן, כן, לצהובים, תהיה חכם. חכם בשבילי. טוב, לא יפה. תקשיבו, אני יכול לעשות לנו אקסטרה מוב. זה בטח לא. לא. לא הייתי צריך. וואו! לא! אני לא אקסטר מוב, אני לא רע. וזה עיוור מת. לא! לא! אני לא יכול להסתכל, אני לא מסתכל. נצח. עוד מאה, עוד מאה, עוד מאה. לא בטוח שהוא ינצח, בטוח שהוא ינצח. לא! נפסדנו איזה חברים. זה דרכו אני. או לא? נפסדנו בנקודה. אחי, יוצא לו מספר עגול.
לדעתי. בס, אנחנו בטוח נפסיד בכל משחק. סתם, אני אומר לכם, אני הולך לצאת פה. היור, תן. סתם. אי אפשר היה לפספס את זה. איזה גרוע. תולח, זה יקנו לך. אני לא מאמין. מה זה היה? אני יכול לעשות אקסטרה. זה בדיוק היה תוכנית, יאללה. חייבתי כי הוא לא יודע כלום. אוקיי, בזבז פרק זה טוב. זה אומר כאילו אנחנו בטקו. זה לא אומר. הוא עושה שתי פרקים, אנחנו כבר מובילים עליו. אם אני בזבז שתי פרקים, עוד פעם מספר עגול. זה לא עוד פעם מספר עגול. איך ידעתי? אוקיי, גם לנו הביא אקסטרה מוב. הוגן. נראה לי שכדאי לעשות ככה. לא יכול. עוד מספר עגול. עכשיו הוא מנצח במספר עגול. הוא לא מנצח, הוא מסיים בזה. כן. בואו, בואו, בואו. 95, זה לא מספר עגול. יאללה, שתי ברגים חולים, זה אחת ו... מי לקחנו? 95, 8, בא לפני במספר הכל זה איך? זה 9. שלוש פצצות, שלוש, חמש פעמים. חברים, זה הסרטון להיום. אז יהיו סרטונים בהמשך, ועד אז יאללה ביי.